שלום. אז ככה, אני רוצה לתת לכם המלצה לאחר כמה חודשים של שימוש במערכת האנדרואיד החדשה. מאחר ואני מאוד מרוצה, חשבתי לעשות סרטון שמסביר על אופן ההתקנה הקלה והטיפול של המערכת האנדרואיד. המערכת נרכשה באלי אקספרס במחיר של ככה בסביבות $200 מחנות שנקראת סינוסמארט. המערכת מתחברת לקנבס של הרכב. המוכר שלח חולצים מאוד שימושיים. פותחים את הגריל הזה. זה בסך הכל קליפסים, בלי ברגים. 3-4 קליפסים, נמשך במושכים בעדינות, זה יוצא ביחד עם הגריל של המזגן. מאחורה היו 3 ברגים, אחד פה, אחד פה ואחד כאן באמצע. 3 הברגים, המערכת נשלפת בקלות. ההרכבה של המערכת החדשה הייתה פשוטה מאוד, ממש פשוט כמו שזה נראה. מוציאים טקה, שקע, מוציאים מהמערכת הישנה. גם בסים אני לא משתמש. מה שאני עושה, יש לי סמסונג גלקסי, אני הגדרתי ברוטינים, בביקסבי רוטין, שברגע שהטלפון מתחבר לבלוטוף של הרכב, הוא אוטומטית פותח נקודת גישה. ואז מה שקורה, ברגע שאני מניע את הרכב, הכל קורה אוטומטית. גם הנקודת גישה נפתחת, גם המערכת כאילו מתחברת לאינטרנט, גם הטלפון מתחבר לבלוטוף, הכל עובד. זהו, בקיצור, המערכת מאוד ידידותית, מאוד נעימה, מאוד קלה לשימוש. מאחר וזה אנדרואיד, יש תחנות של האפליקציות, אפשר להתקין הכל, אפשר לשנות את הצבעים של הלחצנים. כמובן שהתקנתי ווייז. אני הגדרתי שהווייז ידלק אוטומטית ברגע שאני... של הבלוטוף. המערכת תומכת בעברית מלאה, הלחצן של החזור עובד, ווליום למעלה, למטה, ניתוק שיחות, העברה של שירים, הכל עובד. כמו כן, זה למשל הגן של הילד, אני יכול לראות אותו מהמערכת מתכוננים לשינה. ממש ממש כמו עוד טלפון. אפליקציה שיכולה להקליט את הנסיעה. אם אני אכנס לאוקס, אני יכול להתחבר ישירות למצלמה הקדמית. רואים מצוין. היו קווי חנייה ואני ביטלתי. אופציונלי. עכשיו כל השליטה בהגדרות של הרכב נשמרה. זאת אומרת שמפה אני יכול לשלוט בטמפרטורה הרכב, מה מתח במצבר כרגע, תצוגה של המיזוג אוויר, תצוגה של הדלתות, כפתור הגה, אם אני פותח דלת ישר זה מופיע על המסך. הכל מתממשק, אפשר להגיד לזה. המערכת גם תומכת בחיבור של אנדרואיד אוטו גם אלחוטי וגם עם הקבל. אפשר להגדיר מחדש את המקשים של של ההגה, של השליטה בהגה. אני פחות משתמש ברדיו אז לא כיוונתי את התחנות, אבל שומעים ממש מצוין. אני לא יודע אם הם 2, 3, 4 או 5, זה נחמד מאוד כשאנשים מגיבים. יש גם את ה-DTS שאפשר לכוון ממש את ה... מאוד נוחה. 2, 3, 3, 2, 9, 1, 3. מאוד ידידותית, מאוד קלה לתפעול. אני הורדתי גם ספוטיפיי. גם הספוטיפיי, גם האפליקציות, השליטה נמצאת מההגה. גם היוטיוב עובד. בואו נשים מוזיקה. של העלייה. זהו בגדול.
ממליץ. החנות נקראת סינוסמארט באלי אקספרס. גם אנשי קשר עברו. זהו.